היום יש באזור, בכל הארץ בעצם, יש מטר מטאורים שנקרא מטר האקווריידים. זה לא המטר הכי גדול השנה, אני כבר אומר, המטר הגדול והמרשים יהיה ב-12 לאוגוסט, פה במצפה רמון, מטר הפרסאידים. סך הכל ראינו כבר היום מטאורים, לא הרבה, ראינו כמה. אנחנו מצפים להמשך הלילה שיהיה תצפית יותר מוצלחת ונראה יותר. מה שקורה בכל מקום בארץ, גם במצפה רמון, במידה קטנה אמנם, יש זיהום אור. תאורות רחוב בעיקר, תאורות בתים גדולות, הן לא מכוונות נכון. ועל ידי תכנון נכון של משק האור, התאורה ביישוב, ניתן גם להרוויח שמיים יותר יפים, שזה מראה מדהים, וגם לחסוך בחשמל.